שלום לכולם, כאן אמיר שפר. בסרטון הזה אני אדגים כמה תרגילים לחיזוק מסתובבי הכתף, לשיקום הכתף, פציעות וכאבים שונים בכתף. פגיעה במסתובבי הכתף יכולה לקרות מכל מיני גורמים, נפוצה מאוד גם אצל ספורטאים, כתוצאה מטראומה, מתיחה, קרעים, תנועה פתאומית של הכתף, אבל יכולה לקרות גם בעקבות גיל, הסתיידויות של הגידים וישיבה סטטית ממושכת. הסימפטומים בדרך כלל יהיו כאבים חדים בכתף, יכול להיות שהכאב יקרין לזרוע ויהיו מגבלה בתנועות הכתף. המטרה בתרגילים היא בעצם שיקום וחיזוק שרירים שמסובבים את הכתף. אנחנו נעשה את זה כמובן לא בזמן דלקת או התקף אקוטי של כאבים כי זה יחב מדי, אלא יותר בשלב השיקומי. אוקיי, אז בואו נעיף מבט ונבין לרגע מה הם בעצם מסובבי הכתף. כאמור, יש את השרירים הגדולים של הכתף, שעליהם בדרך כלל עובדים בחיזוק, שזה הדלטואיד, הטרפז וכל מיני שרירים גדולים, אבל יש גם קבוצת שרירים קטנים יותר, שמורכבת מארבעה שרירים עיקריים, אנחנו יכולים לראות אותם פה, שימו לב, הם בעצם שרירים שמייצבים את הכתף, ובעצם מסייעים בפעולה של סיבוב כלפי פנים וכלפי חוץ של הזרוע. אז יש לנו את הסופרספינטוס, את הסאבסקפולריס, אתם רואים שזה שריר שבעצם נמצא מהחלק הפנימי של הסקפולה, של עצם השכמה, ומהצד האחורי יש לנו את האינפרספינטוס ואת הטרס מיינור, ובעצם על קבוצות השרירים האלה אנחנו נעבוד כאשר אנחנו רוצים בעצם לחזק את מסובבי הכתף. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם תרגילים לחימום הכתף. כדאי מאוד תמיד לפני שאנחנו עושים איזושהי פעולת חיזוק, איזה שהם תרגילי חיזוק, קודם כל לחמם את המפרקים והשרירים והגידים המעורבים. נעשה כמה סיבובים קטנים של הכתפיים, גם לפנים וגם לאחור, ואז נעשה גם כמה סיבובים של כל הזרועות עצמם. אנחנו נתחיל בקטן ולאט לאט אנחנו נגדיל את טווח התנועה. כאשר צריך לזכור שאם יש איזושהי בעיה במסובבי הכתף, בגידים או בשרירים, אז זה יכול להיות כאב. אז כמובן, לעשות רק מה שאתם מסוגלים לעשות. אחרי שעשינו כמה סיבובים, נעשה מתיחות דינמיות לדלטואיד, השריר הצדדי. מתיחה דינמית, כמו שאתם רואים, אנחנו לא משתעים במתיחה, אלא עושים מעין פימפומים, כמובן לשתי הידיים. אנחנו עושים את זה כי השריר עדיין לא חם, אנחנו לא רוצים ליצור מתיחה חזקה. אז המתיחה פה היא לא 100%, אנחנו רק רוצים בעצם קצת לרענן את השריר. אחר מכן אנחנו נמתח את החלק הקדמי של הכתף על ידי זה שנשלב ידיים מאחורי הגב, ונעשה פעולה של פתיחת חזה והרמת הזרועות לאחור. נעשה את זה כמה פעמים. ונוכל לעבור לתרגיל הבא, תרגיל למתקדמים אני קורא לו, ניקח פשוט מקל של מטאטא, נאחוז אותו ביד ימין לצורך העניין, בצורה כזאת, אנחנו מטים אותו כלפי חוץ, ואז את המקל אנחנו מצמידים לזרוע קרוב למרפק, ועם היד השנייה אנחנו פשוט עושים את התנועה הזאת. עכשיו זו בדיוק התנועה של מסובבי הכתף, אז סביר להניח שזה קצת כואב או מוגבל בתנועה, תעשו אך ורק מה שאתם מסוגלים. גם פה התנועות קטנות, לא מתיחה עמוקה ולא להישאר במתיחה עצמה. והנה אנחנו נעשה את זה כמובן לצד השני. באופן כללי, כל התרגילים, גם אם יש לכם פגיעה רק בכתף אחת, חייבים לעשות לשני הצדדים. לא רק לצד אחד, אלא לשני הצדדים. אז התרגיל הראשון, שהוא אגב התרגיל העיקרי לחיזוק מסובבי הכתף, הוא נשתמש ברצועת גומי. אני ממליץ להשתמש ברצועה עם התנגדות קלה, היות והתרגיל קשה, השרירים קטנים, השרירים מסובבים, השרירים קטנים. אני אדגים קודם כל ללא גומיה, אנחנו מצמידים את היד, עומדים כמובן זקוף, ועושים תנועה של פתיחה, שימו לב, מרפק ב-90 מעלות, לשמור את המרפק קרוב, צמוד כמה שיותר לגוף, זה לא טוב כמו שאני מדגים עכשיו, כשהיד יוצאת החוצה זה כבר מערב שרירים אחרים ויכול לגרום גם לפציעה. אז אנחנו מתחילים בלאחוז את גומיה בצורה כזאת, בטן חזקה בפנים, אנחנו עומדים יציב ופשוט עושים את התנועה של פתיחת הכתף, כשאנחנו לא שוכחים לנשום. עכשיו, אם זה קשה מדי, אז אנחנו קצת מורדים את המתח על ידי התקרבות לקיר, ואם זה קל לנו מדי, אנחנו יכולים להתרחק קצת ולעשות את אותו דבר, אנחנו נרגיש יותר התנגדות. עכשיו, יש כמה וריאציות לתרגיל הזה, אם אנחנו רוצים, אפשר לשלב אבל לא חובה. יכולים פשוט לאחוז בצורה אחרת, אתם שמים לב עכשיו כף היד שלי פונה כלפי מטה ואנחנו עושים את אותה תנועה, בעיקרון זה אותם שרירים אבל עבודה מזווית שונה. ואפשר לעשות את אותו דבר אבל הפוך עם היד כלפי מעלה ולעשות פשוט את אותה תנועה, שוב עבודה טיפה שונה של פתיחת הכתף.
בואו נראה איך זה נראה מהצד השני. אז אנחנו נעשה את שלושת הווריאציות גם כאן, וריאציה ראשונה. עכשיו את התרגיל הזה אני ממליץ לעשות 3 סטים של 10 חזרות, אם זה קל אז לעלות ל-15 חזרות, שימו לב עכשיו בווריאציה השנייה, וכשזה נהיה לכם ממש קל אז אתם יכולים לקחת רצועה יותר רבה, עם התנגדות יותר משמעותית, לעשות את זה 3-4 פעמים בשבוע, זה התרגיל הראשון, אפשר לעשות רק ברצועה אחת, אפשר לעשות את שלושתם. אחרי שעשינו את התרגיל לסיבוב כלפי חוץ, נעשה את אותו דבר אבל כלפי פנים, פשוט נעשה את אותה פעולה, רק הפעם נסובב את היד כלפי פנים וכך נעבוד על שרירים אחרים. ולתרגילים הבאים אנחנו משתמש בגומיה עם התנגדות עוד יותר קלה, כל אחד ייקח כמה שהוא יכול. לתרגיל הראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נדרוך על גומיה בצד אחד, נביא את היד ל-90 מעלות ואז נעשה תנועה של פשוט סיבוב זרוע כלפי חוץ, כלפי מעלה במקרה הזה. גם את זה נעשה 10 פעמים, 3 סטים. תרגיל מאוד קשה ולכן אני ממליץ להשתמש בגומיה עם התנגדות מאוד קלה. עושה את אותו דבר כמובן גם עם האלה שנייה. 10 חזרות, לשמור על מרפק וכתף ב-90 מעלות. ויש לנו גם אופציה לעשות את התרגיל הזה, נדרוך על הגומיה באמצע באופן שווה, ולעשות את התרגיל עם שתי הידיים בו זמנית בצורה כזאת, נביא ל-90 מעלות ונעשה את אותה תנועה של סיבוב היד כלפי חוץ. והתרגיל האחרון להיום, אנחנו שוב נשתמש בגומיה עם התנגדות נמוכה, לעמוד זקוף, ואנחנו בעצם עושים את התנועה הזאת שנדגים עכשיו של הבאת היד באלכסון מצד אחד לצד השני. בצורה הזאת אנחנו, כדאי לשמור על יד ישרה כמה שיותר, אנחנו עובדים על השרירים האחוריים, על הטרס מיינור והאינפרספינטוס, שהם חשובים מאוד בעיצוב הכתף. ואחרי שעשינו את כל התרגילים האלה אנחנו יכולים לעבור לשחרור. אז אחרי שעשינו את התרגילים אנחנו נעשה שוב מתיחות, הפעם מתיחות איטיות ועמוקות, אתם רואים אנחנו בעצם משתעים יותר זמן בכל מתיחה, נמתח את הדלטו לצד אחד וניקח את הראש לצד הנגדי וכך נעמיק את המתיחה. ונעשה את המתיחה האחורית, עכשיו נשלב ידיים, כמו מקודם נפתח את החזה, אבל הפעם אנחנו נעשה את המתיחה העמוקה יותר, אנחנו יכולים, מי שמסוגל גם לרדת למטה, זה יעצים את המתיחה. ואחרון חביב, נעשה את המתיחה עם המקל, הפעם אנחנו נגיע למתיחה עמוקה גם כאן. מזכיר לכם, בהתחלה אנחנו עושים מתיחות דינמיות רק כדי לחמם את השרירים והגידים והמפרקים, ואחרי אימון, אחרי פעילות כלשהי, אנחנו יכולים לעשות מתיחות יותר עמוקות, שיגדילו טווח התנועה בצורה יותר משמעותית. אחרי שהשריר חם, אפשר לעשות את זה, אנחנו משתעים במתיחה, ומבצעים אותה בצורה יותר עמוקה, וכך נגדיל טווח התנועה, ונעזור בשיקום. תודה שצפיתם ונתראה בסרטונים הבאים. אתם כמובן מוזמנים להירשם לערוץ שלי אם אתם רוצים להישאר מעודכנים, לקבל עדכונים על סרטונים חדשים שעולים. אפשר ליצור איתי קשר, הפרטים מופיעים כאן למטה. תודה ונתראה בהמשך.